אוהב אותך מוגזם. זה נכון, אני מגזים, אבל אני אוהב אותך ממש מוגזם. רק רציתי שתדעי, לפני שאני אספר את זה לכל העולם. לשים לך צבע על המצח מנקודה כמו ההודי ידעו שאת שלי לנצח ואז אני אהיה שקט רוצה לשים לך פתק באוזניים ובו אכתוב שאני אוהב אותך כל פעם שתזוזי הוא יפול לך ותזכרי שאני כאן אומרים לי כל כך זמני, זמני זה לא כל כך אני אומרים שאהבה היא לא לאט לכן אני כל כך נפחד אומרים לי הכל כל כך זמני זמני זה לא כל כך אני אומרים שאהבה היא לא לאט לכן אני כל כך נפחד אני רוצה לחרות לך שרשרת את שמי באותיות מכסף כולם יגידו הנה יעקב כי יחשבו שזהו שמך באינטרנט אני אתר פותח ובו תמונה של שנינו יחד ואז כל העולם יודע אני ואת זה רציני אומרים לי לכן אני כל כך נפחד אוהב אותך מוגזם, ריקוד זוגות, לחן ומילים קובי עוז, טיפקס שרים. פנים הם הכיוון ההתקדמות, הבן בשמאל, הבת בימין. 1.2 פסיעות, 1 נקודה. בשישה צעדים אנחנו עושים מין כמו חצי ריבוע, מתרחקים אחד מהשני ומתקרבים. מתחילים בפתיחה, הבן פותח למרכז המעגל, הבת החוצה. 1, 2, 2 פסיעות קדימה, ובפנייה חדה עם נגיעה חוזרים אחד אל השני. סיום הקטע, צ'ה, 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 אחורה וקדימה, פנים לכיוון ההתקדמות, רגליים חיצוניות, דרוך, סקל וכפיפה לאחור, ושוב רגליים פנימיות, מסיימות, צ'ה, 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 לפנים. בואו נעשה את כל הקטע, מהצ'ה, צ'ה, צ'ה, 3, 4. צ'ה, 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 אחורה וקדימה, דרוך, שייף, 3, 4, וצ'ה, צ'ה, צ'ה. אנחנו מוסיפים, משקל, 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 סיכול גדול מאחור, כמעט גב אל גב, ואותו דבר אנחנו עושים פנים אל פנים. משקל, משקל, וסיכול גדול מאחור, פנים אל פנים. מההתחלה עד לכאן. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ועוד קטע קטן לפני שאנחנו מתחילים מההתחלה. צ'ה, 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 על קו המעגל, סיכול. סיבוב פנימה, צעדה תימנית לאחור, להתחיל את כל החלק פעם נוספת, אחורה וקדימה דרוך, צ'ה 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 משקלים, סיכולים, ולסיום אנחנו מסיימים מעט פנים אל פנים, מוכנים לחלק הבא. הבן בשמאל, הבת בימין, אנחנו עושים מתיחה, מתיחה 2, 3, 4, מחליפים מקום, ועוברים לאחיזת כתפיים. וחוזרים למקומות בארבעה צעדים רגילים, הבן עם שמאל, הבת עם ימין. 1, 2, 3, 4. בואו נראה את זה ביחד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הגענו גב הבן למרכז המעגל, פנים אל פנים. סיבוב לחץ, סיבוב 2, סובב את הבת, הצידה לאחור, הצידה לפנים.
זה הקטע הראשון שהוא מורכב משתי הקטעים האלה ברצף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. והוא חוזר פעם נוספת עם שינוי קל. 1, 2, 3, 4. עד לכאן זה זהה. בפעם השנייה, משקל משקל מסובבים את הבת שמאלה. 1, 2, 3, 4. הפנים נגד כיוון ההתקדמות ומוסיפים 4 צעדים ברגליים פנימיות. 1, 2, 3, 4. וכל החלק הזה שהוא בעצם בזמון הריקוד חוזר פעמיים. פעם ראשונה עם הסיבוב לחץ שעשינו עכשיו. ופעם שנייה מסובבים את הבת, הולכים 4 צעדים ולתחילת הריקוד. יש לנו סיום אחרי פעמיים, אני אראה את הסיום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מתיחה ומרמים ידיים למעלה.